שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אתם יודעים כבר, אנחנו זמינים באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וביוטיוב. ועכשיו אתם תצפו בנו הרבה הרבה יותר. אתם יודעים למה? כי יש לנו רכש חדש, אנחנו גאים לבשר על הצטרפותה של אשת התקשורת ושיעת הרשתות החברתיות הדר מילר לצוות הקבוע של ערוץ טוב. ברוכה הבאה, הדר. איזה כיף, זימור, תודה. איזה כיף להיות איתך ואיזה כיף להיות בערוץ המדהים הזה. אני חושבת שזה ערוץ בצמיחה עם פוטנציאל מטורף, וכשהציעו לי הרגשתי כבוד גדול להיות חלק מהצמיחה של הדבר המטורף הזה. אז כיף לי, כיף לי להיות כאן. כן, שמחים שאת איתנו. אז אנחנו נגיד שכבר החל מהיום, אתם תתחילו לראות בערוצים שלנו, האייטמים שהדר תעשה, חלק איתי, חלק לבד, וזה הופך להיות חלק מהשגרה שלנו כאן. אנחנו מתחילים עם אירוע דרמטי שהתרחש אתמול. חבר ותיק של הדר, איתי שלו, כתב חדשות 14, שלום. אהלן, בוקר טוב. אתה נחלצת באור שיניך אתמול מההפגנת השמאל בבני ברק. לצערי כן, אתם יודעים, אנחנו מותקפים בכל הפגנת שמאל שאנחנו באים בתור ערוץ 14, אבל אתמול זה באמת נחצו כמה קווים אדומים, זה הגיע אפילו לתקיפה פיזית, עד שהשוטרים באמת היו צריכים לחלץ אותנו במהלך דיווח לאחת מתוכניות הערב, אירוע באמת מזעזע. אתה הרגשת פחד אמיתי באותם רגעים? באותם רגעים כן, תראי, צריך להגיד, זה לא הפגנה ראשונה שאני נמצא, גם לא שנייה, גם לא שלישית, אני מלווה את ההפגנות השמאל כבר 3 חודשים מטעם הערוץ, ואירועים כאלה קורים ברגע שאני מנסה לעלות לדיווח, מקיפים אותי כמה עשרות, מקללים אותי באמת בקריאות שאני לא רוצה לחזור עליהם, אבל אתמול, כמו שאמרתי, זה היה חריג, בגלל שזה גם הגיע לאלימות פיזית, זאת הייתה עליית מדרגה, וכוחות המשטרה שהיו כל הזמן לצידי, אחרי זה הם פשוט אמרו לי, כל עוד זה לא היה במגע פיזי, אז אנחנו מחויבים לתת להם להמשיך לעשות את זה, כי זה חלק מההפגנה. ברגע שזה מגיע לתקיפה פיזית ממש, אז הם פשוט נחלצו לעזרתי, היו צריכים גם ללוות אותי אחרי זה לכיוון, לאזור המשטרה, שם נחכה עד שכל המפגינים ילכו לבית, ואז משם הלכתי גם לרכב שלי. איתי, אתה ראית שבוצעו מעצרים? היה שם מעצרים אחרי התקיפה שלכם? מישהו נלקח לניידת, או שפשוט המשטרה הפרידה ובזה נגמר האירוע? נכון, לא, מעצרים לא היו, פשוט ליוו אותי משם, שכמובן הלכו מאות אנשים הלכו אחרינו, תוך שהם ממשיכים ליצוק לעברנו דברים. אני במהלך הלילה הגשתי תלונה במשטרה, והמשטרה כרגע פועלת לחפש את אותם אלה שתקפו אותנו, צריך להגיד. הכל מצולם, אבל הכל מצולם, ואני לא רוצה להרוס לך את התקווה, אבל אם אני מסתכלת קדימה, החקירה תיסגר, למרות שהכל צולם, למרות שהמשטרה הייתה שם באירוע. אתה חושב שיש סיכוי שייצא מזה משהו? הכל צולם, אבל דווקא את התקיפה הפיזית עצמה, בצילומים שלנו, של הטלוויזיה, קשה לראות כי הדגלים מסתירים. זאת אומרת, הם לקחו דגלי ישראל, ועם המקלות הרביצו לי גם בבטן, גם בראש, גם דחפו, אבל קצת קשה לראות את זה במצלמה, בגלל שהדגלים עצמם מסתירים את התקיפה הזאת. יש לנו צילומים מאוד. זה נקודה מעניינת. מה שאנחנו רואים זה, כשמסתכלים בערוץ, ראינו את הדגלים של אנשי השמאל יורדים, חוצצים דגלי ישראל בינך לבין ההדשה של המצלמה של ערוץ 14, ואתה אומר שמאחורי המסך הזה שהם הציבו, כנראה בתכנון, כך זה נראה על פניו, היו אנשים אחרים שהשתמשו במקלות של דגלים כדי להקות אותך ממש, רק שדאגו להסתיר את המצלמה לפני שזה קורה. זה מה שקרה שם. נכון, אני לא יודע אם הם עשו את זה בכוונה כדי להסיר את המצלמה, אבל זה טבעי, זה מה שקורה. ברגע שאתה מוריד את הדגל, אז פשוט אי אפשר לראות כלום, ומאחורי זה באמת היו מכות. יש לנו כל מיני צילומים גם מאזורים אחרים, אבל אנחנו ניתן למשטרה לעשות את העבודה שלה, ולפי מה שהבנתי, גם דיברתי עם דובר של המשטרה, עם אלי לוי, המשטרה כרגע פועלת בעניין הזה, אבל האמת שאותי זה פחות מעניין אם יגיעו לאותם אנשים או לא, אותי יותר מעניין שפשוט תצא איזושהי קריאה מגוף כלשהו, או פשוט מכל חלקי העם, שפשוט לעשות לזה, פשוט לעצור את זה. זאת אומרת, לא רק בתקיפה עיתונאית. אז דווקא בנושא הזה, אני רוצה לדבר איתך על זה, כי אתה כבר הרבה זמן בהפגנות השמאל, ואתה רואה לאט לאט, בהתחלה מתגודדים סביבך, ואחרי זה מפרים לשידור עם דגלים, ואחרי זה זה מגיע לאלימות. אתה חושב שהפעמים הבאות יכולות להיות אלימות ומסוכנות יותר? אתה תרצה לראות את משטרת ישראל יותר לצד הכתבים בהפגנות הבאות? בהחלט, אני חושב שזה מחויב. תראי, יש ערוצי תקשורת שבהפגנות ימין מגיעים מאבטחים. עכשיו, זה מאוד כסף, לא כל הערוצים יכולים לממן לעצמם את הדבר הזה, אבל אני חושב שמצד המשטרה זה צריכה להיות, כן, המשטרה כן צריכה להבטח עיתונאים. זה באמת אבסורד להגיד את זה, שצריכים להבטח עיתונאים בהפגנות, אבל זה כרגע המצב, ואני חושב שבאמת זה יסלים, כי אנחנו ראינו את זה צעד צעד מסלים, אנחנו ראינו את ה...
קריאות בהתחלה, ואחר כך את הזמבורות והמגפונים לאוזן, שבאמת, אגב, זאת של עצמה, עבירה פלילית ותקיפה לכל דבר ועניין, ואנחנו רואים את זה עכשיו מגיע לתקיפה פיזית, ומה שקרה גם לטליה כהן, הכתבת של ערוץ 13 בשבוע שעבר, שהוא תקיפה בגז מדמיע באמצע רחוב בתל אביב, דברים שאסור שיקרו, צריכים לשים איזה קו אדום, ושתצא קריאה באמת לעצור את זה, פשוט להפסיק עם זה. איתי שרב, כתב חדשות 14, שורד הפגנת שמאל, אפשר להוסיף את הטייטל הזה גם לרזומה שלך. תודה רבה על הדברים. תודה, איתי. תגיד, זיו, אתה חושב שאם זה היה כתב של ערוץ אחר, זה היה מגיע ממש ככה על ידי אלימות, היינו שומעים על זה יותר? קודם כל בוודאי, וגם היינו רואים מעצרים, ואפילו מעצרי ראווה אלימים, כמו שהמשטרה יודעת לעשות הרבה פעמים כשפוגעים בצד שעלה, והמשטרה חושבת שהיא צריכה יותר להגן. זה לא רק כתבים, ראינו גם את ניר ברקת מותקף, ראינו את הטיפול הביזיוני של המשטרה, כאשר אנרכיסטים מהשמאל הגיעו לביתה של טלי גוטליב כדי למרר את חייה. גם כן, ראינו את השוטר עומד שם. עכשיו, מי שהיה בא מעורב במחלוק כאלה, ריבים שמגיעים ברחוב, מגיעים שוטרים, השוטרים נוקטים יוזמה, השוטרים מדברים, תופסים את הצדדים, מפרידים ביניהם, והנה מטרידים את טלי גוטליב בביתה, ושוטר מתועד עומד אשכרה כשהוא משלב ידיים, ונותנים לטלי גוטליב לנהל את האירוע. תראה, אפשר להבין אותם, בסופו של דבר אתה רואה שכשהשוטרים מפעילים קצת יותר אלימות לכיוון, או קצת יותר אגרסיביות, או שמירה על המצב, אז אתה באמת רואה איך התקשורת עושה מזה רעש, ואם בהפגנה הם פעלו קצת יותר, אז אנחנו רואים איך פתאום המשטרה לא בסדר, ושבוע אחרי זה היא כבר מתנצלת באופן אוטומטי במחאה הבאה. אז כשזה כתב של ערוץ 14, המשטרה מבינה שלא יעשו על זה הרבה רעש, והיא מעדיפה לא להיכנס לזה. זה לא הרעש, זה הרבה יותר מזה. מחאת השמאל, האנרכיזם, הם מפגינים למען השוטרים. הם מפגינים למען השופטים, למען היועמ"שים, הפרקליטים, הפקידים, וגם השוטרים. עמי אשד, לדוגמה, שעמד על סף הדחה מתפקידו כחוק, אני לא יודע אם את יודעת. עמי אשד הוא כוכב רוק. כשהוא נכנס לאירוע, כולם יריעים. נכון, אז המשטרה, היא נהנית מהמסרים של ההפגנה הזו. כרגע משטרת ישראל היא בעצם משטרת השמאל של ישראל. השמאל מפגין למענה, בין השאר, לא באופן ישיר, הם לא מפגינים. את יודעת מה, אני אתן לך דוגמה. הם מבינים שהם השלב הבא אחרי מערכת המשפט. זה אותה מערכת. זה אותה מערכת, הסמכויות, קחי לדוגמה את האמירה המוזרה הזאת, לשר לביטחון לאומי אסור להתערב בשיקולים מקצועיים של המשטרה. זאת אמירה שסותרת חוק יסוד, כן? חוק יסוד הממשלה קובע שמותר לשר לביטחון לאומי להיכנס בשיקול הדעת של כל שוטר שהוא. מותר, כתוב ומפורש בחוק יסוד, אבל נקבע העיקרון הזה שאסור להתערב בשיקול הדעת. מאיפה זה הגיע? זה הגיע משופטים. אז כשהשמאל מפגין למען השופטים, הוא מפגין גם למען השוטרים. טוב, אנחנו רואים גם את היועצת המשפטית לממשלה נכנסת לאירוע הזה, מתפקדת, מחליטה מה השרים יכולים לעשות ומה הם לא יכולים לעשות. אם אנחנו כבר כן מזכירים את כל העניין של המחאה ואת הרפורמה, רק במילה, מעניין אותי ממש לדעת אם אתה חושב שהרפורמה, אפשר להגיד עליה קדיש, או שיהיה פה איזה תחיית אמיתית. תראה, אני מלכתחילה, עוד לפני שנחשפנו לגל המחאה חסר השליטה, אז אמרתי שאת הצעדים הראשונים צריך לעשות לא דרך חקיקה. אם, לדוגמה, בחודש ינואר, היו מתייצבים ראש הממשלה ושר הפנים, אל מול פסק הדין החתרני והלא חוקי של בגץ שקורא להדיח את שר הפנים, אומרים, שמענו את עמדתו הפוליטית של בגץ, אם אדון או גברת אסתר חיות לא אוהבים את אריה דרעי, הם מוזמנים לא להצביע לו יותר בבחירות הבאות, אבל עמדתם הפוליטית לגבי הרכב הממשלה היא פשוט לא רלוונטית. ואם הדבר הזה היה נאמר, לא היו מחאות. אם הדבר הזה היה נאמר, הרפורמה הייתה עוברת בצורה שקטה. ושוב, וצריך לומר שהשלב הבא צריך להיות אי ציות של הממשלה לפסיקה לא חוקית של בית המשפט שתפגע בערכי יסוד של החברה הישראלית, ועל הבסיס הזה של הגדרת יחסי הכוחות, אפשר להתחיל לדבר שוב על חקיקה. אני חושבת שלא משנה מה היה הנושא הראשון שעולה, היה פה מחאות, כשעלתה הממשלה אמרתי, אכינו את הכותרות, מחדלים, קץ הדמוקרטיה, וראינו את זה קורה. ואתה יודע, כל אחד שדיברתי איתו, באמת שיחה קצת יותר מפופוליזם וסיסמאות, כולם הגיעו לחרדים ולביבי. ומה שיפה עכשיו, פשוט לראות שירדו המסכות, כבר לא צריך להצטדק, זה כבר הנושא עצמו, שנאת חרדים. ראיתי ציוץ השבוע שהטריף אותי, באדם שכותב, באדם שכול הגיוני שכותב, אני מבין היום את האנטישמים, למה הם שונאו כל כך את היהודים? כי אם אני שונא כל כך את החרדים, אז מה יעשה גוי? כן. לאן הגענו באמת הרמה הזאת של השנאה ואוטו-אנטישמיות? הקריקטורות האלה שאתה רואה אותן, זה פשוט מחליא.
אז אני אגיד לך עוד משהו על מסכה שירדה, דווקא בשלב מאוד מוקדם של מרד השמאל. ראיינתי ממש בתחילת ההפגנות ברדיו, בגלי ישראל, את דניאל חקלאי, עורך דין שהיה במשרדו של, שכחתי את שמו, אותו עורך דין בכיר שקרא לאחוז בנשק בתחילת המלחמה. דוד חודק. נכון, דוד חודק, אז הוא עבד במשרדו ורצה להגן עליו באיזשהו רובד. הוא גם ייצג מישהו אחר שהתבטא בצורה לא כל כך חוקית, וראיינתי אותו אצלי בתוכנית, ולקח לו בערך 3 דקות של ראיון כדי לדבר על הכיבוש. הכיבוש, זאת הסיבה שהוא מתנגד לרפורמה, העובדה שאין לנו מערכת חוק בכלל, בגלל שיש לנו חבורה של אנשים שנתונים לכיבוש ואין להם זכויות אזרח. אז הכיבוש ושנאת החרדים ושנאת נתניהו בסוף, זה הדגל, הדלק שמניע את השמאל, זאת אידיאולוגיית הבסיס שלהם. דווקא בגלל זה אני מוכזבת מממשלת הימין. דווקא בגלל זה אני מוכזבת, כי זה לא משנה מה הם היו רוצים, זה לא המהות, אלא זה העובדה שזה ממשלת ימין, ולכן העובדה שהם התקפלו. וירדו מזה, ולא עשו את זה, בעיניי מאכזבת, ואני חושבת שציבור גדול בימין התאכזב. אנחנו אוהבים את המילה אחדות, והיא מילה שנוגעת בנו, וקרע בעם זה המילה שהכי מלחיצה. אבל בסוף בסוף, אם אתה מבין שאם אתה לא תקדם דברים, אתה תחזק את הקרע, כי אתה נותן לזה לגיטימציה, אתה נותן כוח לאלימות, אתה נותן לאנשים שמאיימים לפרק את צהל, לאנשים שמאיימים להוציא כסף ממדינת ישראל, לאנשים שמכניסים את הפוליטיקה לרפואה ולכל מקום, אתה נותן להם דלק. כן, וצריך לומר עוד משהו ממש מהימים האחרונים, הכותרות האחרונות שיוצאות משיחות בית הנשיא, מה אומרת האופוזיציה? אומרת, אנחנו דורשים את עצירת החקיקה, אלא אם כן הקואליציה תכריז שהיא ממנה נציג של האופוזיציה לוועדת בחירת השופטים הנוכחית. עכשיו, זה תרגיל מניפולטיבי, גאוני, אבל מתונף לחלוטין. למה? משום שמאז ומתמיד היה נציג של האופוזיציה בוועדה לבחירת שופטים, ואף אחד בקואליציה הנוכחית לא התבטא אחרת ולא אמר, כל עוד לא שינינו ולא השלמנו את החקיקה, אנחנו נעשה רק קואליציה. מעולם, אף אחד לא אמר את הדבר הזה. ואז האופוזיציה בעצם אומרת להם שני דברים, או שאתם עושים את מה שבכל מקרה התכוונתם לעשות ואנחנו מכריזים ניצחון, או שאנחנו דורשים את עצירת החקיקה ואז אנחנו מכריזים ניצחון. כל המשחק הזה בכלל שהאופוזיציה באה בדרישות, צריך להבין שזה מהיסוד לא הגיוני. לא דמוקרטי. לא, זה פשוט לא הגיוני. הקואליציה לא זקוקה לאופוזיציה כדי להעביר חוקים. יש לה את זה. והיא בכל זאת באה בשם האחדות, בשם הרצון, בשם זה שזה יהיה בהסכמה רחבה, והם באים עם תנאים, וכל כך הם הפכו את התודעה שזה נראה לנו ברור שהאופוזיציה באה עם תנאים. מסע ומתן, שני הצדדים באים עם תנאים, וככה זה עובד. כן. טוב, האמת היא שזה פסיכוזה שהולכת עד מאז מלחמת ששת הימים. אנחנו ניצחנו מלחמת ששת הימים, ובאים לשולחן המסע ומתן מאז ועד היום, כמו מפסידים, כאילו לצד שהפסיד יש זכות לבוא אלינו בדרישות, וזה לוקח אותנו לסיום המשדר הקטן הזה שלנו, באמת היום חג יום ירושלים, 10,000 צועדים ממש בעת שאנחנו מדברים ברחובות העיר עם דגלים. הצעדה גם השנה עוברת בעיר העתיקה ודרך שער שכם. מה את אומרת על הנורמליזציה של הפרובוקציה הזאת? אני חושבת שיום ירושלים זה אחד הימים שאנחנו צריכים להיות הכי גאים. דורות שלמים נחשפו לעיר הזאת שאנחנו זוכים באמת להיות בה, לחגוג בה, ליהנות משחרורה. אנחנו צריכים להיות כל כך שמחים, ואם אני מדברת על עוד ניצחון שמאוד מכאיב ומעציב אותי, זה הניצחון של שונאי ישראל, שהצליחו לקשר בין יום ירושלים לבין הבטחה, חשש ביטחוני, האם אנחנו נציס את האויב. אנחנו לא צריכים לחפש את התירוצים שלהם, למה הם שונאים אותנו ולמה הם רוצים לרצוח אותנו. אנחנו צריכים לחיות פה בגאווה, בארץ הזאת, בעיר הבירה שלנו, וזה יום חשוב חשוב וצריך לגוג אותו. יפה, אז אני מסכים איתך, ואני גם אגיד כמה מילים חמות בסוף, אבל לגבי הסוגיה הזאת של הניצחון של האויב, של חיבור יום ירושלים עם המתח הביטחוני, פתחתי הבוקר במסגרת השידור בגלי ישראל את ידיעות אחרונות, והכותרת או התמונה הראשית לא הייתה של חומות העיר, הכותל המערבי, העיר העתיקה, המונים צועדים עם דגלים מהשנה שעברה, לא ולא, הם בחרו לשים 3 שוטרים בעמוד השער, ולהגיד, זה בעצם חג השוטרים. והכותרת התחילה במשהו כמו דריכות לקראת צעדת הדגלים. לא עם ישראל בא בהמוניו, לא ירושלים ביום חגה, אלא זה בדיוק, הכותרת... זה בדיוק הניצחון של אויבי ישראל. נכון. מצד אחד זה הניצחון של אויבי ישראל, מצד שני בואי, זה הניצחון של אויבי ישראל. בסוף אנחנו עדיין בירושלים, עדיין שולטים בעיר הזו, מסתובבים בה, כי יהודים גאים בראש מורם, ברוב האזורים, יש עדיין מה לשפר. הרטוריקה היא חשובה, היא חשובה מאוד. אנחנו חייבים לשנות את התודעה שלנו. אנחנו חייבים לשנות את התודעה, ובכללי הימין צריך, חייב להפסיק להגיב כל הזמן לאחרים, וחייב כל הזמן להצטדק. אנחנו צריכים לשנות את זה, אנחנו צריכים לדבר ביום ירושלים, זה יום של קדושה, זה יום של שמחה, זה יום של כבוד. כן צריך הבטחה,
כן צריך משטרה חזקה, בוודאי שצריך לשמור על האזרחים, אבל לזכור מה המהות, מה העיקר, מה הבסיס. טוב, אז יום ירושלים, אתם יודעים, כ"ח באייר תש"ן, כף זין, שוחררה ירושלים, כ"ח באייר תשפ"ג, הדר מילר הצטרפה לערוץ טוב, אתם הראשונים לדעת. היה כיף, היה תענוג, עוד יהיה הרבה מכל הטוב הזה, ואנחנו נגיד לכם צפות וצופים יקרים, תודה רבה שהייתם איתנו, ונזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים, באתר האינטרנט, בפייסבוק, ביוטיוב, לצפות וגם ללחוץ על המנוי, וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה, שם אנחנו נמצאים, עד הפעם הבאה. יהיה מעניין. כן, יהיה מעניין.